דין עם גורם טרור כמו החמאס שקורא להשמדתה של מדינת ישראל. אנחנו יוצאים נגד הצביעות הזאת. אנחנו מתריסים בפניה, אנחנו נמשיך לומר את האמת ללא הרף. מסתבר שארגון שמזוהה עם החמאס קיבל מעמד של ארגון מייעץ לאום. הארגון הוא, מטרתו הוא לקדם את שיבת הפליטים, כונן מדינה פלסטינית על כל שטחי ישראל. כאילו לא מתחלקים, הם הולכים... דיינו, מחקו את החלוקה, מחקו מה יש עכשיו אחד. זה הכל והם במעמד מייעץ. אני במקרה הזה, תסלח לי עוד הפעם שאני אחזור לאמא רוסיה. אני אזכיר מנהיג שהיה ברוסיה, קראו לו ניקיטה חרושצ'וב. הוא עשה את הדבר הכי קלאסי נעל ונתן על הפודיום שלהם, תאמין. הנה, זה הולך לקרות בשידור חי. הפטריוטים מוכרים נגד האום. יפה מאוד. זה מותר להגיד פה. עכשיו רגע. זה ברוסית. אני אגיד לך, זה טוב מאוד שזה קרה. אתה יודע למה? למה? כי עכשיו יתשבו במשרד החוץ ויגידו, סכנה גדולה, כמו שרצו להעיף אותנו מפיפה, נכון? וצריך להיאבק. וישלחו עוד אנשים לשם. חבר'ה, הרלוונטיות היחידה של אום זה משרד נסיעות מעופף לעסקני כל העולם. זה הכל. גמרנו. שם הבעיה שלנו זה שאנחנו הולכים ומתרפסים כל הזמן. מדינת ישראל כל הזמן הולכת ומתרפסת ורוצה לרצות את כל הארגונים בעולם, וכל אחד שאומר איזה מילה רעה על ישראל אנחנו מיד מתקפלים ומזמינים אותו ולוקחים אותו לקינג דיוויד ונותנים לו ארוחות, ואחר כך הוא בשורף אותנו. הגיע הזמן שמדינת ישראל תציב עובדות ותגיד, זה המדינה הזאת ומה שיש לכם, בואו ונאבק על הזכויות שלנו. אני לא מבין, תאמינו לי, האום הזה נראה לי מה זה חרטה, חוץ מזה שיש להם בניין מאוד יפה. לא, אבל יש פה דבר, תראה, קורה פה באמת, זה מטורף. יש, אני לא מדבר על האום, אני מסתכל על החוגים למדעי החברה בכל האוניברסיטאות המערב. יש רצח עם, פה קרוב, צפונה אלינו. אחד רוצח את השני, אינטרסי. זה לא מעניין, אין רייטינג. אין רייטינג, אין רייטינג. אז אוב ערבים רוצחים ערבים, אין רייטינג. תפקידו של ערבי הוא לרצוח ערבי. אבל אתה לא תפקיד. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו. ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.